ערב שבת בין השמשות, פרשת תזריע. וכבר מהכותרת הזאת אנחנו יכולים להבין שיש כאן עניינים לא נוחים. פרשות שעוסקות בלידה ובמצבים שונים של גוף האישה ובהרחקתה מחיי היומיום וקשריה עם המשפחה והחברה. כל המצבים האלה יוצרים משהו שנקרא במקרא טומאה, שכדי לפתור אותו צריך להמתין בסבלנות ימים רבים ובסופו של דבר לעבור טקסים תמוהים של טהורה. הפרופסור למחשבת ישראל רחל אליאור תהיה כאן איתנו ותסביר אולי מה המשמעות של טומאה וטהורה, מה היה יחס היהדות לנשים לאורך הדורות, למה הודרו בנות מלימוד קרוא וכתוב, ואיך קשורה לזה המהפכה הפמיניסטית. שבת שלום, פרופסור רחל אליאור. שבת שלום ומבורך. תודה שבאת אליי כאן לאולפן לקבל את השבת איתי ביחד. בשמחה. ובואי נתחיל לקרוא פרשת תזריע, שבה אני אעשה, היא קצת מתחילה כזה מלחיץ, כן? נו. וידבר אדוני אל משה למור, דבר אל בני ישראל למור, אישה כי תזריע וילדה זכר, ותמאה שבעת ימים, כי מי נידת דבותה תתמה. הפסוק הזה שובר לי את הלב כל שנה מחדש. אישה, ילדה, ילד, במקום לבוא אליה עם כל הפרחים והמתנות, ולחבק אותה וללטף אותה, ג'וט, מרחיקים אותה, לחי הצידה, תמאה. מה זה הדבר הזה? אני שמחה שאמרת את זה, משום שאני חושבת בדיוק להפך. את אישה חושבת כן, ההפך. אני חושבת שספר ויקרא הוא נפלא, ואני רוצה להזכיר לכולם שזה הספר שהתחילו בו את לימוד האלף בית העברי ואת השפה העברית, את לשון הקודש. את מספרת לי? ככה אני התחלתי ללמוד בחדר, וזה היה מזעזע. אוקיי, אבל בגיל ארבע לחשוב על פרות שנשחטות ועל קרביים וכל מיני דברים כאלה. יש בזה משהו מופלא. אומרים לך שהעולם איננו נבנה על מה שאתה רואה, אלא כל חשיבותו בבלתי נראה, בערכים מופשטים, במושגים. בוא ניקח את הפסוק שפתחת בו. אישה כי תזריע וילדה זכר. עד כאן, אנחנו לא, עד כאן, כאילו, מובן מאליו. לא מובן כלום, מה זה תזריע? האישה הרתה. זה כמו אישה כי תהרה, אם אתה רוצה, או אישה כי תזריע, שהבעל הוא כמו החורש, והאישה היא כמו האדמה, והוא זורע בזרע, והיא נזרעת והולכת. בסדר. אמרת משהו קטן. לא, אני אמרתי את הדימוי, את דימוי התשתית של כל החברות בעולם ביחס לתהליך טבעי שקוראים לו הריון ולידה. אלא מה? בכל החברות בעולם, מה שנחשב כטבע הפך להיות תרבות. ואיך אתה יוצר תרבות? על ידי הבחנות, גדרים, סייגים. האישה שילדה, ולידה היא תמיד מעשה טבעי, אין לנו שליטה עליו, לא אנחנו קובעים את המועד ולא אנחנו קובעים את ההפסקה, הלידה היא מדרך הטבע. אלא שאתה זוכר ודאי היטב שהמילה טבע איננה נמצאת בחומש. כי לטבע אין טובה. חוץ מזה שהיא בגימטריה, אלוהים. נכון, אבל זה פרשנות מאוחרת. למה? כי לטבע אין טובה, ולבריאה יש בורא. האישה נבראה בידי אלוהים, וככזאת, היא נשלטת על ידי מחזורים שלה אין שליטה עליהם. מה עושה הפרשה הזו? היא אומרת שהלידה איננה עניין טבעי מובן מאליו, אלא היא חלק ממסכת ריטואלית שחלקה בלתי נראה, טהרה, חלקה נראה טומאה, וברגע שמתרחש תהליך של לידה, הילוד והיולדת טמאים. מה פירוש? למה? אז אני באה להסביר. טומאה עניינה מוות, וקדושה עניינה חיים. עכשיו, הקדושה היא בלתי נראית. התוהרה היא בלתי נראית. התומעה נראית. אבל זה בדיוק הפוך. החיים נראים, המוות לא נראה. עכשיו, ואת אומרת לי הפוך. שהחיים שהם התוהרה, הם בלתי נראים. הקודש הקודשים הוא בלתי נראה. תהיו קדושים כי קדוש אני, השם אלוהיכם.
הקדוש הוא בלתי נראה. עכשיו, כל דבר בגוף שהוא בלתי נראה הוא קדוש, וכל דבר שהוא מתוך הגוף ונראה בחוץ הופך להיות לטמא. למשל, לדוגמה. ברצון, דם רגיל בתוך הגוף הוא טהור מאוד. דם שנפלט החוצה דרך תעלת הלידה שמלמד על החמצת הריון הופך להיות לדם טמא. זאת אומרת, זה בעצם מרמז על מוות, ולכן זה מטמא. ולכן זה מטמא. ולכן גם זרע של גבר שיוצא החוצה טמא. הוא גם טמא. אם הוא מחוץ לגוף, בתוך הגוף הוא טהור. כי הוא בעצם כבר לא יכול לשרת את הלידה. נכון. זה בדיוק לזה התכוונתי שאמרתי קודם. מה שהוא בלתי נראה, למשל, זרע ביצית בתוך הגוף קדוש. מה שנפלט החוצה, דהיינו, החמיץ את אפשרות החיים והפך למוות, ודם נידה. אבל זה לא הומני. זה לא הומני לקחת אנשים ברגעים הקשים שלהם, ברגעים של לידה, ברגעים של אבלות. היום אנחנו בעולם המערבי, זה נראה לנו מופרך, הרי האנשים האלה בזמן הזה, כל מה שהם רוצים זה שיחבקו אותם ויהיו קרובים אליהם, ופתאום פה אומרים לו, לא, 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 לא. מרחיקים, מה זה? זה קצת אכזרי. זה מלמד אותנו שתרבות היא תמיד חלק מתפיסת עולם שלמה. דיני לידה, דיני תוהרה וטומאה של לידה הם חלק מתפיסת עולם, כי אנחנו לא טבע. חיות יולדות בטבע בלי דינים ובלי תרבות ובלי הרחקות. אתה יודע שהמילה נימוס באה מהמילה נומוס, חוק. נימוסים והליכות. התרבות מתרבטת את כל משהו טבעי. לידה מלכתחילה. אני לא אמרתי שזה טוב, אמרתי שזו עובדה. אתה רוצה לחיות במקום בלי תרבות, בלי גבולות, בלי נימוסים, בלי חוקים, בלי מחיצות. לא נותנים לנו כאן הזדמנות לבחור את החוקים שלנו, או את ההלכות, או את התורות, או את המצוות. אנחנו נפעלים ולא פועלים. עכשיו, תראי, הפרשה הזו שמדברת על התומעה של האישה במידה והיא יולדת זכר, כן. לעומת כשהיא יולדת נקבה שיש לה עוד יותר ימי תומה, כן. מה זה עונש? לא, זה לא עונש בכלל, זה הבנייה תרבותית שאומרת ככה. הקדוש ברוך הוא ברא בספר בראשית, הן את האיש, הן את האישה. על פי שני נוסחים, פעם ביחד, פעם לחוד, מכל מקום, ביאתם לגן עדן לא הייתה בעת ובעונה אחת. וזו נקודה מכריעה. ספר היובלים מספר לנו מחדש... שזה אחד מהספרים החיצוניים. אחד מהספרים שכתבו הכהנים לבית צדוק במאה השנייה לפני הספירה, נמצא בין מגילות מדבר יהודה, שכולן כתבי קודש. ספר היובלים מספר מחדש את ספר בראשית, ואומר לנו דבר נפלא. הוא אומר, את האישה, את הגבר, הביאו לגן עדן, אחרי 7 ימים של טומאה ו-33 ימים של טהרה. כלומר, אחרי 40 יום הגיע האדם לגן עדן. האישה הייתה צריכה לשבת בנידתה 14 ימים ועוד 66 ימי ליבון או ימי טהרה. כלומר, כבר מההתחלה, כבר מסיפור בריאת האישה, המסורת הכהנית אומרת, יש הבדל מהותי למה? בכל הנוגע, למה? רגע, תכף נראה, בכל הנוגע לדיני טומאה וטוהרה בין גברים ונשים. גבר מחייב הרבה, לכן, לידת תינוק, זכר, כמו לידת האדם הראשון. את מסבירה לי טכני, את לא מסבירה לי מהותי, מה הם רוצים מהאישה? הם רוצים לומר שגבר ואישה שונים באופן והגבר מהותי. והגבר בגדול יותר טהור מאשר האישה? זה לא נאמר בצורה כזו, אבל נאמר שהם שונים. נתחיל מזה שלא נאמר בשום מקום שהאישה פחותה מהאיש, אלא מה? במיתוס גן עדן נאמר, והוא עם שול בך. No. כלומר, עכשיו, זו לא מצווה, זה מיתוס, זה סיפור. מה ההבדל בין מיתוס לכל סיפור אחר? מיתוס הוא סיפור עתיק שעתיד גדול נכון לו. למה בפרשת גן עדן גורלה של האישה נחרץ בשלוש אבל מילים? אבל זה לא רק זה, תסתכלי מה כתוב זה. אחר כך במקרא. האישה היא ברשותו של הגבר, הוא קונה אותה, האב יכול למכור את ביתו לשפחה. הוא יכול להשיא, אסור לה לרשת, הוא יכול להשיא אותה בניגוד לרצונה. נכון. ולימדתם אותם את בניכם ולא את בנותיכם. כל הסיפור המקראי, פתאום את עושה עכשיו סנגוריה. לא, את אומרת, זה תפקידים נפרדים. אני מבחינה הבחנה מדויקת בין הסדר הפטריארכלי, שאני מגנה בכל לשון של גינוי, שהפסוק והוא ימשול בחו כל התשתית שלו. סדר פטריארכלי מלשון פאדר, פאטר, אבא, וארכוס זה חוק, החוק של האבות.
סדר פטריארכלי, החוקים שקבעו אבות ביחס לבנותיהן ולנשותיהן ולאחיותיהן, גברים קבעו לנשים. עכשיו, זו הנקודה המכריעה, לא דיני תומה ותוארה, אלא איך גברים מפרשים אותם. ומה פרשו גברים? ממש בהתחלת ספר בראשית, בג' ת' ז', והוא ימשול בך. למה? וגם נאמר שם, בעצב תלדי בנים. כלומר, תהליך של הריון ולידה, ששוב, אני חוזרת, הוא תהליך טבעי, מתמשמע על ידי התרבות כעונש, על חטא. מי חטא? מה החטא? הרי כל סיפור גן עדן בא לומר. אז היא בעצם חוטפת עונש. היא חוטאת, ולכן היא נענשת. אז זה החלק בנצרות, הקשה. החטא הקדמון. החטא הקדמון בנצרות לקוח מסיפור גן עדן ביהדות. ומה זה גרם? זה גרם בנצרות לפחות לדחייה של נשים, להשפלה של נשים, לכך ש... מי שרוצה להיות כהן, איש קדוש, צריך להתרחק מנשים. בעצם זה גרם להדרה מוחלטת של נשים. נכון. המשמעות של הסדר הפטריארכלי היא משולשת. בלעדיות סמכות הדעת של גברים, כלומר, רק לגברים יש סמכות, רק לגברים מותר ללמוד, רק לגברים מותר לרשת. כלומר, רק הם לוקחים חלק בירושת המשפחה. ואת כל זה... רגע, ורק להם... מותר לחוקק, לשפוט, לבחור, להיבחר ולהניש. עדים. ולהיות עדים, כלומר לנהל את כל נכון. מערכת המשפט, הפסיקה והענישה. עכשיו, כל זה אני בעצם מדבר איתך, בעקבות הופעת הספר, אב הקרס שלך האחרון, סבתא לא ידע קרוא וכתוב על הלימוד ועל הבורות, על השיעבוד ועל החירות. זה ספר ארוך מאוד שבו את סוקרת באמת את ההיסטוריה של... האפליה הזו שהייתה בתרבות היהודית נגד קרוא וכתוב אצל נשים ונגד לימוד תורה אצל נשים, כן. שגם קשור באיזשהו אופן לחיים הפרטיים שלך, אבל את כל זה נדבר אחרי הפסקה הקצרה. חזרנו אל בין השמשות, פרשת תזריע, איתך פרופסור רחל אליאור, ואני בדיוק דיברתי על המסע הגדול של הספר שלך, סבתא לא ידע קרוא וכתוב, שזה ספר שאת עוסקת בו הרבה שנים, שעוסק בה בלימוד קרוא וכתוב, או אי לימוד קרוא וכתוב אצל נשים בתרבות ובתרבות ישראל. והייתי רוצה לשאול אותך רגע במובן האישי, מה התחיל בעצם את התובנה שלך, התובנה שלך שלוקחת אותך למסע כזה בעקבות נשים בתרבות היהודית, מסע שיש בו גם הרבה אלמנטים פמיניסטיים, אני מניח. הייתי אומרת שהמסע התחיל משני נתיבים בלתי תלויים. הנתיב הראשון הסתבר לי בשלב די מוקדם, בשנות ה-80, כאשר גמרתי דוקטורט ב-1976, ועבדתי על ספרים שונים ועל מחקרים שונים, ותוך כדי הכנת הביבליוגרפיה, הסתבר לי שבכל המקורות שאני עוסקת בהם, אין אף ספר שכתבה אישה יהודיה, בין הנביאה דבורה לבין דבורה ברון. זה הדהים אותי. פשוט, אתה יודע, בדרך כלל אנחנו לא נותנים את דעתנו על זה, אבל אין אף ספר, בלשון הקודש, בעברית, שכתבה אישה יהודיה, מאז ימיה של דבורה הנביאה, ועד לסופרת דבורה ברון. אל תאמר לי גליקל, כי גליקל זה לא ספר, זה גליקל ממואר. זה יומן וזה ביידיש. נכון. זו מחברת. זה הנתיב הראשון. נכון. כלומר, העובדה של ההיעדר המוחלט של ספרים שכתבו נשים בספרייה היהודית, התחברה לי אז והפתיע אותי, והעלתה את השאלה מדוע. ב-1977 ילדתי לראשונה את ביתי הבכורה, אחרי שסיימתי את הדוקטורט ב-1976. הייתי בחורה צעירה ובריאה, ובהחלט בעלת מידה נאה של אוטונומיה ושליטה עצמית ואמון בעולם. שום דבר קודם לכן לא גרם לי להרגיש אחרת. בחדר לידה הסתבר לי ששום דבר ממה שידעתי, קראתי או למדתי, לא הכין אותי לאובדן המוחלט של ההשתונות, לכאבים, לבעצב תלדי בנים, להרבה הרבה צבונך, לא הבנתי מה זה. וכל חדר הלידה נוהל על ידי גברים. מה זה? לא ידעת מה זה? גם לא הייתה ספרות שהכינה לזה? לא, לא, לא. תראה, מתארים לך את מבנה עברי הלידה. אתה יודע, את הרחם, את תעלת הלידה, אבל לא אומרים לך
שלידה זה מלשון משבר. זה המילה העברית ללידה. הגוף נשבר, והכאבים איומים. ואז, בשנות ה-70, לא נתנו לנשים אמצעים לשחכוך כאבים, על פי המסורת היודו-נוצרית שאומרת שאם כתוב בעצב תלדי בנים, אז זה מצווה. אז זה מצווה שיכאב לך, ושתאבדי את ההשתונות, ושתצעקי בכאבים. היה משהו משפיל מאוד בתהליך הלידה, ובתחושה של אובדן שליטה על כל חלק של הגוף והנפש, שכאמור מעולם לא חוויתי קודם, ושום דבר במה שקראתי, ואמן לי שקראתי כל מה שהיה בעברית ובאנגלית, שום דבר לא הכין אותי לעומק החוויה ולעומק ההשפלה. תדחפי כבר, נו כבר, מה יהיה? וזה... נולדה תינוקת של 4 קילו 100 בלידה ראשונה. וזו הייתה לידה מאוד קשה וארוכה וממושכת, ומחדר לידה יצאתי בהרגשה של אני אסירת תודה שנולדה ילדה בשלום, אבל אני שבורה מהעובדה שהתהליך היה משברי כל כך, נורא כל כך, שאין לו שום מקום בתרבות, הוא לא חלק מהשיח, הוא לא חלק מהתיאור. אתה יכול בזיכרונותיך הספרותיים לתאר לי ולו תיאור אחד של לידה שנכתב מנקודת מבטה של אישה? לא כגבר שאומר בעצב תלדי בנים ואת חוטאת. אלא את החוויה הפנימית. את החוויה הפנימית ששום דבר לא דומה לה, ואני חוזרת ואומרת, המילה משבר. אז לאן זה הניע אותך? לאן זה לקח אותך? זה הניע אותי לשאלה איך גברים מתבנתים את הניסיון האנושי, כאשר רק לגברים יש את הזכות לדבר, להצביע, לבחור, ללמוד, לכתוב, לקרוא. חיפשתי ספרים של נשים. לפני המאה ה-20, אין. קראתי בהתלהבות את עמליה כהנה קרמון ואת וירג'יניה וולף. וירג'יניה וולף... אז איך זה שנשים באמת נתנו שיעשו להם את זה? קודם כל... פשוט כי הם היו חלשות? זה הסיפור. אני אשאל אותך, אתה ראית את התמונות של נשים בטליבן, באפגניסטן, בעולם המוסלמי, באיראן, שגברים מכריחים אותם ללכת לבושות באוהל עם חרך צר לעיניים, כדי שהן לא תראינה והן לא תדברנה, כי מי שמכסים את פניו גם לא יכול לדבר, הוא לא רק לא יכול להיראות. הניסיון של גברים להשתלט על עולמן של נשים הוא ניסיון עתיק יומים, ומוצאים לזה תירוצים נפלאים. פעם קוראים לזה צניעות, פעם קוראים לזה תהי יפה ותשתקי, פעם קוראים לזה כל כבודה בת מלך פנימה, פעם קוראים לזה אין אישה אלא זו, אין אישה טובה אלא זו עושה רצון בעלה. לא שאלו אף פעם את הנשים מה הן רוצות. אבל את יודעת, כשמסתכלים באמת על ההקשר, על היחס, נגיד, בין תרבות ישראל לתרבות העולם. עם הבעיות שיש ביחס לנשים בתרבות ישראל, אנחנו רואים בהחלט יחס הרבה יותר טוב מאשר בתרבויות אחרות. כל העניין של ההסדרה של הנישואים והגירושים. כן. יש הרבה חובות של הגבר לאישה. כן. ואפילו, כפי שאת מגלה פה בספר, אין שום בעיה ללמד אישה תורה לפי דברי התורה. זה מין מנהג שהתפתח יותר מאוחר. התנאים. בעצם במקורות ישראל אין בזה שום בעיה. להפך אולי. נאמר, בתורה לא כתוב בשום מקום שאסור ללמד נשים, אבל כתוב ושיננתם לבניך. תנאים אמרו ושיננתם לבניך ולא לבנותיך. אבל זה מגוחך, זה כמו להגיד לא תרצח, מנוסח בלשון... זכר, אז רק לגברים אסור לרצוח. לא הגיוני. ההיגיון הישר אומר שזה אבסורדי, אבל היות וראש התנאים, רבי אליעזר בן הורקנוס, אמר שני משפטים איומים ממשפטי הצנזורה המחרידים בעולם. הוא אמר, יישרפו דברי תורה ואל ימסרו לנשים, וכל המלמדת ביתו תורה כאילו מלמדה תפלות. תפלות? תפלות, מה זה? תפלות זה פריצות, תפלות זה טיפשות, תפלות זה תורה ביטוי זמן. תורה גרום לפריצות, לתפלות? ככה אמר רבי אליעזר. עכשיו, זה שהוא אמר את זה, זה מחפיר, אבל זה שלא קם אף גבר עד המאה ה-17 שחלק עליו, זה מחפיר לאין ארוך. כלומר, לא העיזו לחלוק על דברי חכמים. למה? היה לרבי מאיר אישה, תלמידת חכמים, ברוריה. ומה מספרים עליה? שהיא נכשלה, פרוצה. שהייתה פרוצה. נו, הנה לך ראיה לדברי רבי אליעזר. איך הם קישרו את זה? תראה... איך הם קישרו לימוד תורה לפריצות? אני לא מצליח להבין, זה אמור לפעול בדיוק ההפך. אני אענה לך בתשובה על השאלה הזו, בשאלה אחרת. יהודיה שכמוך. נכון. לאיזה שתי קבוצות אסור היה ללמוד? אחת זה נשים, מי הקבוצה השנייה? עבדים שחורים,
בארצות הברית של אמריקה. לפני מלחמת האזרחים, במדינות הדרום, זו הייתה עבירה פלילית ללמד עבד שחור או שפחה שחורה. עבירה פלילית. עבירה פלילית שנענשו עליה. כי זה נותן כוח. משום שידע זה כוח. כמו שאמר מננדרוס, היודעים לקרוא ייטיבו לראות. או כמו שאנחנו יודעים מהניסיון שלנו, כמו שכתב אלברט מנגל, הוא היה הספרן היהודי של בואנוס איירס, בספרייה הגדולה הלאומית של ארגנטינה, הוא אמר, הצורה שבה אנחנו מנתבים את סמכות הדעת היא הזו היא האלמנט המכריע שבונה את החברה שלנו. למי אנחנו מרשים ללמוד ולמי אנחנו לא מרשים ללמוד. זה הסיפור שלך בחיים? לנשים ולעבדים אסור היה ללמוד לקרוא. להגדיל את הלימוד? אני רוצה מה המישן שלך בחיים? מה העבודה שלך? העבודה שלי היא שהערכים הבאים, חירות, צדק ושוויון, דעת, אמת וצדק, שלום ואחווה, יהיו נחלתם השווה של כל בני האדם. שלא תהיה שום חברה... זה משפט שניסחת לעצמך? מזמן, וחזרתי עליו הרבה פעמים. איזה אומרת, יופי, כאילו יום אחד אמרת, אני רוצה לנסח לעצמי את האמיתות של חיי, ואני אסדר אותם בצורה של מניפסט, וזהו, ככה יצרת עכשיו. את זה? זה לא לגמרי יש מאין, אלא זה ממגילות מדבר יהודה, שכולן כתבי קודש, שהמשפט, דעת, אמת וצדק בקודש קודשים, האיר את ימי. הם אומרים שם ככה, דעת, אמת וצדק את וקודש... את מאוהבת בהם. במגילות, כן, בכהנים לבית צדוק לגמרי. האלה, כן. מה הקסם שלהם בעיניי? הם מבנים עולם יש מאין. למה הם זקוקים למלאכים? מלאכים הם נושאי הערכים המופשטים. מלאכי דעת, מלאכי צדק, מלאכי שלום, מלאכי חירות, אתה יודע. בשבילם ערך מופשט הוא ערך שהוא בלתי נראה בעין, אבל צריך שם פרטי כדי לייצג אותו. לכן יש לך מלאכי קודש, כי הקודש איננו נראה. את מאמינה במלאכים? אני מאמינה בכל הספרייה היהודית, מהתנך ועד הפלמח. לא, שאלתי אם את מאמינה במלאכים. אני מאמינה בכל מה שכתוב בספרייה היהודית, מהתנך ועד הפלמח. ברצינות. ברצינות לגמרי. אני חושבת שהספרייה היהודית נפלאה. היא מעוררת השראה, היא מעוררת דיאלוג. לא סתם קוראים לזה ספר הספרים. זה ספר שיוצר ספרים ללא הרף לאורך אלפי שנים. הוא יולד ספרים. נכון, משום שההשראה שהוא מעורר, הדיאלוג שהוא מעורר, התרבות, הוויכוח, הפרשנות, הדרשנות היא מופלאה בעיניי, והיא הייתה מושלמת אלמלא הייתה מדירה מעצמה נשים מסדר הלימוד. תגידי, אבל עכשיו באמת, אמונה, את עוסקת המון בקדושה, בקבלה, בספירות, בעולמות העליונים, במלאכים, יש לך עשרות ספרים שעוסקים באמת בווריאציות הכי מורכבות של המיסטיקה היהודית ותורת הסוד הקדומה. את בעצמך מאמינה בקשר או בכוח נשגב שנמצא מעל, שאיכשהו מתקשר לעולם שבו אנחנו נמצאים? אני לא מנסחת את זה בצורה כזו, אני מנסחת את זה הפוך. יש הרבה מאוד דברים שנשגבים מבינתי, יש הרבה מאוד דברים שאינני יודעת איך הם פועלים, למה ומדוע. את כל התחום שנשגב מבינתי, אני קוראת לו העולם הנעלם, העולם האלוהי, עולם הקדושה, דווקא במקום שאינני מבינה. עד מקום שאני מבינה, אינני זקוקה לנעלם, אבל אני מכירה בעובדה שהרבה דברים איננו יודעים, לא על הכוכבים במסילותם, לא על הפריחה. אתה יודע שאני אוהבת מאוד פרחים ומגדלת... מה זה אוהבת פרחים? אני רואה את התצלומים שלך כל הזמן. כן. זה משום שאני משתאה לפלאי הבריאה. מבחינתי, כאן אתה יכול להגיד, את מאמינה בבורא ובבריאה, בוודאי, אני רואה אותם כל יום מחדש, בפריחה. אני רואה אותם ברעיונות גאוניים, אני רואה אותם בניסוחים כמו צדק צדק תרדוף. כלומר, כל מה שהוא לא מובן מאליו, כל מה שהוא נשגב בעיניי, כל מה שמיועד לטובתם של כל בני האדם בשווה, כמו לפני עיוור לא תשים מכשול, או צדק צדק תרדוף, או כבד את אביך ואת אמך. אז מצד אחד את אומרת, אני לא יודעת, הרבה דברים אני לא יודעת. ואת התחום שאני לא יודעת, אני רואה אותו כנשגב, קדוש ואלוהי. אבל דברים שאת יודעת, את נחרצת עד הסוף. לגמרי. מול כולם. הנה, למשל, את חברה באחת הקרנות המותקפות בישראל, הקרן לישראל חדשה. הקרן החדשה לישראל. הקרן החדשה לישראל, ואת הולכת עם זה עד הסוף.
אני מאמינה שהם עושים את הטוב והישר בעיני אדוני, הם עושים למען צדק חברתי, למען שלום, למען שוויון, למען טיפוח אלה שהגורל המר להם בכל מיני נסיבות. הם נאבקים באי הצדק של הכיבוש, ואני מקדישה זמן רב כדי להיאבק באי הצדק של הכיבוש. מהו נצח ישראל בעיניי? בשביל מה ישראל בא לעולם? נצח ישראל הוא הרעיון שהעולם נברא בספר מספר וסיפור, או בספר מספר וסיפור, ושאין לך דבר אנושי שזר לסדר הכהני אלוהי, שאומר, אנחנו רוצים להבנות את הניסיון האנושי במסגרות של דת וחירות וצדק ושוויון, שמיוסדות על חלוקה בין חול וקודש, בין טוהרה וטומאה, בין אמת ובין עוול וצדק. כלומר, ההבחנה החמורה בין הראוי ללא ראוי מאוד יפה בעיניי, גם במקומות שאני חולקת על הבחירה שלהם. יש כלומר, משיח לישראל? אם ההגדרה של משיח היא, הכל יכול להיות אחרת. בוודאי שיש משיח. המשיח הוא רעיון, הוא לא בן אדם. הרעיון המשיחי משמעותו התרסה שאומרת ככה, הנסיבות ההיסטוריות השרירותיות שאנחנו חיים בהן הן יד המקרה ויד החולף, ואין להם שום קשר ומשמעות לנצח ישראל או ישקר. אנחנו מאמינים מהבריאה ועד הגאולה שהכל יכול להיות אחרת, גם אם הניסיון שלנו בהווה הוא רב אמר, אבל הוא לא סוף פסוק. התקווה והעתיד והאופק מאחורי כל מרחק, מרחק ישני, ואופק לפני ולפנים אופקים, כמו שאמרה יוכבד בת מרים, זה הרעיון המשיחי. נרות את מדליקה? כן, בגלל היופי. בגלל היופי. כן, בגלל המסורת. שבת. כן, בגלל המסורת, בגלל שאימי הדליקה נרות, ואני מדליקה כמוה לא מתוך מחויבות איזושהי, אלא מתוך אהבה. אני אוהבת הרבה מאוד מצוות, ואני עושה אותה מתוך אהבה, לא כי אני חייבת למישהו, אלא כי אני בוחרת. אני מאוד מאמינה בחופש הבחירה, ובשבילי כל הספרייה של העם היהודי היא שדה הבחירה שלי, ואני בוחרת, ואני גם בוחרת לגנות את מה שראוי לגינוי, וגם לשבח את מה שראוי לשבח. כל מקום שיש צדק, שלום, אחווה, חירות ושוויון, אני משבחת ללא הפסק. כל מקום שיש בו אפליה, רדיפה, דיכוי, כיבוש, עוול, אני מגנה בלי משוא פנים. פרופסור רחל אליאור, תודה רבה. תודה לך, שלום. שבת שלום. שבת שלום גם לכם, בשבוע הבא פרשת מצורע. נכיר סוגים שונים של נגעים ונברר מה זה בעצם אומר עלינו. שבת שלום ומבורך.